שימו לב, הנה אנחנו בשמורת חוף הנסיכה. שימו לב שזה שמורה, כן? אבל זה לא בדיוק שמור, כי אנחנו רואים מה הולך פה. המצב ממש רחוק משמור. ככה זה נראה באזור שאמור להיות שמורת טבע, כן? כל הזבל הזה בשעה, זה התאריך והשעה, כן? כפי שאנחנו רואים, 16:00, 14 במאי. החוף נראה כמו חוף באשקלון, לא כמו שמורת טבע באילת. ובינתיים החגיגות ממשיכות שם במלון.